צהריים טובים לכם, אנחנו לפני כניסת השבת עם תוכניתנו שאלת הרב הראשי, הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו, שנמצא איתנו כאן באולפן. חשבתי הרבה השבוע, הרי אני יודע שתשובה זה גם מלשון לשוב, לשוב לעצמך, להתחבר לעצמך, על השורש שלך, על הנשמה שלך, הרב אלשיך אמר, אבל שאלה, מה זה שאלה? למה בכלל האדם יש לו כזה צורך לשאול שאלות? הרב, פנו אליך באין ספור שאלות במהלך החיים. יש איזה מכנה משותף לשאלות, איזה צורך בסיסי באדם? מאיפה באה השאלה? קודם כל, הקדוש ברוך הוא מזמין את זה. שאל ממני ואתנה. שאל. זה שאלה מחנכת את האדם בהרבה דברים. היא מחנכת אותו לומר, אני לא יודע הכל. היא מחנכת אותו לומר, אני זקוק גם לשני. שלשאול ממנו משהו, חפץ, מידע, פרט מסוים, לשאלה יש מעלה גדולה מאוד בחינוך העצמי של האדם, ומעבר לזה גם שאלה מחדדת את הנקודה. לכן תשים לב, הגמרא בנויה על שאלות שהתנא הזה שואל ואומר כך, האמורה הזה אומר כך, הוא שואל, הוא תוהה, הוא מתקיף, הוא מסתפק. והיהדות לאורך הדורות עם שאלות ותשובות בנתה את התורה שבעל פה והוסיפה עוד ועוד נדבכים על הבניין הגדול הזה, והכל נובע משאלה שמדגישה את הנקודה ובעקבותיה התשובה ניתנת. כך שלשאלה יש מעלה גדולה מאוד הן בחינוך העצמי, הן בהבהרה של הדבר. אני יכול לציין לך שהיו גדולי דורות שמלכתחילה הם כתבו את הספרים שלהם, הם כתבו את השאלה וכתבו את התשובה. כלומר, את דבריהם הם ניסחו בצורה הזאת של שאלה ותשובה. והלילה המרכזי של העם היהודי, ליל יום ההולדת, ליל הסדר, אנחנו השבת מתחילים את שבע המכות, ליל הסדר בנוי על שאלות הילדים, של מה נשתנה, על תשובת ההורה, כל ההגדה, היא על ידי שאלה ותשובה, כי אז אתה מבהיר את הדבר נכון יותר, מדייק יותר, ולשאלה יש את המשמעויות כפי שהזכרנו. אז הנה יש לכם הזדמנות לדייק את עצמכם לקראת השבת, ולשלוח לנו שאלות. מספר הטלפון שלנו 050-73-23-111, שאלות לרב הראשי לישראל בכל נושא, פרנסה, זוגיות, שאלות בהלכה, מה לעשות, מה לא לעשות, איך לעשות. אנחנו כבר עוברים לשאלה הראשונה, שולחת לנו בוואטסאפ רינה גולד מבית שמש. אני אמא לשמונה ילדים בעזרת השם. האם אני חייבת להתפלל? אם כן, איזו תפילה? האם אפשר לקרוא תהילים במקום תפילה? הרב, אמא לשמונה ילדים, איפה יש לזמן להתפלל? אני שואל, איפה? קודם כל, ברוך השם, כן ירבו. אמן. אני לא מקבל את המושג משפחות מרובות ילדים, אלא משפחות ברוכות ילדים. יפה. זו ברכת השם, המשך נחת, ובעזרת השם, כדי לזכות לנחת גם צריך להתפלל עליו. אבל את מאוד עסוקה בהם, ומתוך השאלה אני מבין, ואחרי זה דבר נכון, הזמן שלך מוקדש לבניית הבית, לבניית הילדים, וכל כולך עסוקה כרגע באישיות ושמה אמא. אז אני רוצה להגיד אולי שני דברים. תקפידי על ברכות השחר שיכולות להיאמר לאורך כל היום כולו. את יכולה לומר אותן בשעת בוקר, ואולי אפילו כעצה טובה רגע לפני שאת משכימה את הילדים, אם את יכולה. אבל זה לא רע שהילדים ידעו שיש לאמא מחויבות לברכות השחר, להודעה לבורא עולם ולבקשה לעתיד, וקריאת שמע למיטה. תסתפקי בזה. כל מה שתוסיפי יפה, טוב, פרק תהילים מצוין, תפילה, הכל יפה וטוב. אבל כרגע תחליטי לעצמך, ברכות השחר ביום, קריאת שמע על המיטה בלילה, זה הבסיס, זו התפילה, ותפילה לבורא עולם שיזכה אותך מתוך בריאות להמשיך לראות נחת יהודי מילדייך. הרב, מה שאמרת, אני מאוד מתחבר לזה מהמקום, אני גם מרגיש שכשאני קם בבוקר, והפתיחה של היום, יש בו משהו שאתה חייב את החיבור הזה, אחרת אתה בכלל לא יודע איך להתחיל לתפקד במציאות, ובלילה, רגע לפני שאתה סוגר, גם להגיד תודה רגע ולעצור רגע. רציתי לשאול את הרב,
יש תחושה שלנשים יש פחות הלכות או פחות מצוות מאשר לגברים. האם זו תחושה, האם זה משהו שקיים בהלכה, האם יש לזה סיבה בעצם, האם זה קשור לעבודת הבית? נשים פטורות ממצוות עשה שהזמן גרמן. זה קודם כל כלל. הקדוש ברוך הוא, כשחייב בתורה תרי"ג מצוות, אז את כל עם ישראל הוא חייב בתרי"ג מצוות, אבל ישנן מצוות, למשל, שהוא חייב רק את הכהנים. אני ישראל, אני לא מחויב במצוות של כהנים. ישנן מצוות שהוא חייב גברים, וישנן מצוות שהוא חייב רק נשים. נשים פטורות ממצוות שתלויות בזמן, ואכן הן לא מחויבות, אם כי גם לזה יש יוצא מן הכלל. כי שבת זו מצווה שתלויה בזמן, פעם בשבוע, ובכל זאת נשים חייבות. כי מי שמחויבת בשמור את יום השבת לקדשו, שזה להיזהר מעשיית מלאכה, מחויבת גם בזכור את יום השבת לקדשו בקידוש. לעומת זאת, אישה מחויבת במצוות עשה שלא תלויות בזמן, ובכל מצוות לא תעשה. ולכן ישנה באמת את התחושה הזו, אבל כאן, במקרה הזה, א', תפילה זו מצווה שתלויה בזמן, והיות שזו מצווה שתלויה בזמן, כי שחרית יש לה זמן הבוקר, למנחה זמן צהריים אחר צהריים, ערבית שעת ערב. זו מצווה שתלויה בזמן, ובכך האישה אינה מחויבת. מעבר לכך, הגברת ששאלה את השאלה, היא עסוקה במצווה גדולה. היא עסוקה במצווה של חינוך והקמת הבית, חינוך ונתינה לשמונת ילדיה. ועסוק במצווה, לעתים פטור. אז זה לא שכל אחד יגיד, טוב, אני עסוק במצווה, אז אני פטור מהכל. גם לזה יש הרבה כללים הרב, והרבה יכול פרטים. יכול להיות שהן קצת יותר מחוברות מאיתנו, פשוט בשורש הנשמה או משהו? כיוונת לדברי המהר"ל. המהר"ל מפראג אומר שלכן נשים פטורות ממצוות עשה שהזמן גרמן, כי הן יותר רוחניות וקשורות לבורא עולם, והרי כל מצווה באה לשפר את האדם. הן יותר קרובות לבורא עולם, אז הן פחות זקוקות לשיפור. כך אומר המהר"ל. מדהים. ולכן, בהחלט צריך לדעת את הדבר הזה, להיות מודעים. הקדוש ברוך הוא לכל אחד נותן את המטלות שמתאימות לו כדי לעלות ולהתעלות ולהתקרב אליו יותר. נכון, נשים קרובות מטבען יותר לבורא עולם, וזה אומר שאנחנו צריכים לעבוד, הגברים. יש לנו עבודה קשה, גברים, לשנס מותניים. יש לנו דרך חשובה וטובה. אנחנו עוברים לשאלה הבאה מיד. זיו בן משה מראשון לציון שואל, האם צריך לבדוק תולעים בחבילת קוסקוס להכנה מהירה? יופי של שאלה, כי זה מזכיר לנו באמת דבר מאוד חשוב ומשמעותי. בדרך כלל אנחנו בארץ חמה, וגם בחורף, אצלנו החורף הוא חורף עם הרבה ימים חמים, והחרקים מוצאים את דרכם בקלות לירקות ולקטניות, לדברים קטנים, ולכן חייבים לבדוק, כי כל חרק הוא כמה וכמה איסורים. כלומר, אתה יכול לאכול חתיכת חסה, ובלי לדעת, אכלת כמויות של חרקים, שכל אחד מהם זה 5 לבים, ואם מישהו אומר לי, מה, אין פה בשר בחלב, זה מאוד בשרי, אבל זה בשר שלא ראוי לאכילה. ולכן צריך להיזהר בדבר הזה מאוד מאוד. קוסקוס הוא שונה מאורז, כי הוא בדרך כלל אין בו נגיעות, אנחנו לא רואים בו, לא מזהים נגיעות, ובוודאי אינסטנט, משהו שהוא נעשה בצורה כזאת, אתה יכול לפתוח על השולחן ולהסתכל בעין, אם אתה לא רואה כלום, אז אין שום בעיה, לא צריכים לבדוק אותו. קוסקוס לא דומה לאורז, אינו דומה לירקות העליים, ולכן לפתוח, אם אתה לא רואה שום דבר חריג בשקית, תהנה. הרב, העניין הזה של הבירור ושל הניקיון בתוך האוכל, כדי חס וחלילה לא לאכול תולעים ודברים לא כשרים, יש איזה איפשהו שאפשר להסתכל ולראות באיזה פירות מדובר, מה צריך לבדוק, מה לא צריך לבדוק, וגם האם זה לא יכול, איך אני עושה את זה בצורה שאני שומר גם על שלוות נפש במקום הזה? זאת אומרת, לא נכנס לאיזה מצב אובססיבי. יש בזה משהו קצת מפחיד, אנחנו מתעסקים עם תולעים, אתה יודע, זה מפחיד קצת. אני מאוד מסכים איתך שא', צריך להיזהר, ב', גם להיזהר לא להיכנס ללחץ, לאובססיביות,
לא להיסחף ל-OCD של ניקיון יתר, mm-hmm. בוודאי זו הפרעה נפשית, דברים כאלו. זה לא צריך להיות. אתה יודע, הכינוי לזה הוא תמיד היה נרבים. כלומר, אנשים צריכים לדעת ולשים לב, בפרק שאנחנו אומרים, פרק תהילים, אני אומר אותו 3 פעמים ביום, תהילה לדוד, ארום ממך אלוקי המלך, ובחש שמך, אני משבח את בורא עולם, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. פרק שמסודר לפי 22 האותיות של האלף בית, mm-hmm. כמעט. אין את האות נון. כלומר, אתה מברך את השם בלי נרבים. תברך את השם נורמלי. החיים, הקדוש ברוך הוא אומר, תישארו בני אדם נורמליים. לא באובססיביות. צריך לדעת להיזהר. והיות שכך, קודם כל ישנם ספרים וישנם מכונים שעוסקים בנושאים הללו, ירקות עליים נגועים ואורז עלול להיות נגוע. יש דברים נגועים יותר, שווה ללמוד, להסתכל, והמידע מצוי היום, ספרים שעוסקים בנושאים הללו, מכונים שעוסקים במצוות תלויות בארץ, בענייני מאכל, אפשר ללמוד. הבסיס, כפי שהזכרתי, הירקות העליים והקטניות הקטנות, הנה קוסקוס חריג. נהדר. אנחנו עוברים לשאלה הבאה, עמיהוד חזני מחדרה. יואו, איזה שאלה, עמיהוד, שאלת מיליון הדולר, מה שנקרא. Money makes the world go around. איזו סגולה יש לפרנסה, מלבד הכסף, אני מניח. זו שאלה שהיא שאלת מיליון הדולר, או שאלה של מי שרוצה להגיע למיליון דולר? גם וגם, אני חושב. אני אמר ש100 דולר זה פרנסה, אולי 100 דולר זה מכניס ללחץ, ומרבה נכסים, הרבה דאגה, מעריך נכון. חכם מכל אדם. זה נכון. וספר קהלת מוקדש לזה. תראה, אבל שאלת יפה, לא איזו סגולה לאושר, אלא איזו סגולה לפרנסה. ופרנסה זה משהו שונה, זה לא אושר. זה לחיות עם מה שאני צריך. יעקב אבינו הגדיר זאת כשהוא ביקש, נתן לי לחם לאכול, בגד ללבוש, וזהו. יש אנשים שיש להם בבית ויכולת כלכלית לקנות אוכל בלי סוף, אבל הם לא מורשים, הרופא אוסר להם את זה ואת זה ואת זה. אז יעקב מבקש לחם לאכול. יש אנשים שיש להם בארונות בגדים בלי סוף, נעליים לדוגמאות, לא חסר, אבל הם בבית חולים עם הבגד של בית החולים. אז יעקב מדייק, נתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש. זה חשוב לדעת, גם לשים לב לברכה, לבקשה. אני לא מחלק סגולות סתם, אבל אני כן יודע את מה שחזל מלמדים אותנו. מי שמברך ברכת המזון בשימת לב, והוא שם לב למה שהוא אומר, מובטח לו שלא יחסרו מזונותיו כל חייו. ברכת המזון לברך, ואני מציע כעצה קטנה, שאגב אני מממש אותה כבר שנים רבות. אני מברך את ברכת המזון רק מתוך הכתב. אני אף פעם לא מברך את ברכת המזון בעל פה, תברך, תקדיש את הרגעים לשים לב גם מה אתה אומר, ואז זה לא רק שמגיעים לפרנסה, אלא גם מגיעים למה שאומרים חז"ל בפרקי אבות. איזה הוא עשיר, השמח בחלקו. לשים לב למה שאומרים, ומתוך הכתב, ברכת המזון, סגולה מצוינת לפרנסה. הרב מדבר על סגולה ולבוש בעניבה סגולה, אני מרגיש שהכל מתחבר לנו. עם סגולה, בדיוק. שאלה לרב בנושא פרנסה, תמיד אומרים כל הזמן, הפרנסה היא לא ממני, פרנסה היא מהשמיים. עכשיו, זה כל כך נכון, יש בזה משהו כל כך נכון, מצד שני, איך מגיעים לתחושה הזאת, שבאמת, האדם כן עושה פעולות בשטח כדי להשיג פרנסה. איך אדם יכול להגיע לאמונה הזו, שהפרנסה היא באה מלמעלה? קודם כל, אמונה זה דבר שצריך לעבוד עליו. Mm-hmm. צריך אדם כל חייו לעמול על כך שהוא רוצה להאמין ולהחזק עצמו באמונה, לא להסתפק בזה שטוב, אני מאמין בלב וזהו, אלא לעבוד על זה. המצוות מסייעות לנו לחזק בנו את האמונה. ואמונה זה דבר שגם יש לו דרגות. אנחנו רואים את עם ישראל שבקריאת הים, בעוד שבועיים, אנחנו נקרא בתורה, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. ואז הם רק חוצים את הים, מגיעים למראה, אין מה לשתות, והאילון מתחילים לזעוק, אין. רגע, האמנתם, ראיתם את אלוקים מול העיניים. זאת אומרת שאמונה זה דבר שצריך לעמול עליו, זה לא בא מעצמו, וזה דבר שצריכים ללמוד, לשנן, לחזור, ולהאמין. התפילה עוזרת מאוד לאמונה.
כשאתה מתפלל, אתה אומר לעצמך, אני פונה למישהו שהוא בעל היכולת, זה מחזק את האמונה. אמן, זה מה שיש לי להגיד על זה. ליאור לוין שואל אותנו ממודיעין, איך מכשירים כלי מתכת? הכשרת כלים, בדרך כלל זה שאלות שאנחנו נתקלים בהן לפני פסח, אבל זה נכון לכל השנה כולה. בהכשרת כלים יש כלי שאנחנו מדברים על חדש, ויש כלי משומש. אם מדובר על כלי חדש, אז זה נכון שכלים שנקנו מנוכרי, ממקום שאתה לא יודע איך החליקו את החומר הסטרין שנמצא, כדי שהכלי לא יישרף, שלא ייפגם, שצורתו תישאר, אתה לא יודע כיצד יכולים לעשות זאת, ולכן עלולים במקומות מסוימים להשתמש בשומן מן החי, ואז איתו מחליקים את זה, וגם אם מדובר בכלי משומש שיש בו, שהשתמשו בו, ואתה לא יודע אם אכלו בשר בחלב ביחד בכלי, אתה לא יודע אולי חלילה גם מאכלות אסורים אחרים, בכל הדברים הללו, ההקפדה ההלכתית זה הגעלה בכלי מתכת. כלי מתכת, תכניס אותו לתוך סיר מלא מים רותחים, אבל רותחים ברמת ביעבוע. אחרי שלפחות 24 שעות לא השתמשת בכלי, ניקית, המים נקיים, אתה מנקה, ואז מכניס את הכלי, מרעיל את הכלי, ועל ידי זה הוא פולט את הטעם שהיה בו, ושטיפה בקלה במים קרים, אפשר ליהנות מהכלי. נהדר. אז השבת כבר דופקת בדלת, אנחנו מתקדמים לשיחת הטלפון שלנו בשידור חי, נמצא איתנו על הקו גבי חנוך. גבי חנוך, שאלה לרב, הרב איתך. שלום וברכה, הרב, שלום לדן. שלום, שלום. בעזרת השם, הבן שלנו יהיה בן 3 בעוד מספר חודשים, ונשמח לדעת מה נהוג לעשות בחלק, ומה המקום ומה המשמעות של המנהג. קודם כל מזל טוב, ורק רוב נחת יהודי ממנו ומכל הצאצאים בבריאות ובשמחה. אנחנו יודעים שהאדם יש בו תכונות שהתורה משווה אותו, גם אם בהה ואמינה, לעץ השדה. ובעצים למדנו כי תבואו אל הארץ, ונטעתם כל עץ מאכל, וערלתם אורלתו את פריו, 3 שנים יהיה לכם ערלים לא יאכל, ובשנה הרביעית קודש הילולים להשם. כשאתה רוצה לוודא, אתה רוצה לברך, אתה רוצה לייעד את הילד, שתהיה בו קדושה, שיהיה בו משהו מעבר, מצאנו שביטוי קדושה נמצא גם בשערות, כדוגמת נזיר, שהוא גדל פר השיער ראשו. אז ב3 השנים הראשונות אתה לא נוגע בשיער, ב3 השנים הראשונות אתה משאיר את השיער כמות שהוא, ואז כאשר חלפו להן 3 השנים, זהו הזמן שגוזרים את השיער, תאמרו את הפסוק הזה, תסבירו לילד ותדגישו לו שמכאן ואילך הוא מוסיף קדושה על עצמו, כאשר הוא ילמד, כאשר הוא ידע, תעשו לו מהאירוע הזה טקס גדול. תדאגו שבאירוע הזה הוא יקבל כיפה, הוא יקבל ציצית, הוא יקבל דברים שיתנו לו את המשמעות המיוחדת. יהודי אני, המשך לעם הקודש, והילד יגדל, תראו פתאום יום אחרי החלקה, זה ילד אחר, הוא פשוט ילד ולא תינוק, רק נחת. תודה רבה לך. תודה רבה לך, ושיהיה המון המון מזל טוב. אנחנו עוברים לאריאל וייסבג מבאר שבע. הוא שואל אותנו, מה עושים אם אין יין לקידוש? ההלכה מדברת על כך שכשאין יין לקידוש, אז אנחנו לוקחים פת לחם, זו עדיפות, אבל בוא נבדיל בדברים הללו. הקידוש צריך להתקיים על משקה מדינה. משקה, זאת אומרת דבר שיש לו חשיבות משקה, ואז זה יכול להיות לעתים גם שיחר, אבל צריך לשתות רוב כוס. ואחרי ששותים רוב כוס, אתה אוכל את הסעודה, כי הרי קידוש במקום סעודה. אני לא מכיר הרבה מאוד אנשים ששותים רוב כוס, ואחרי זה הסעודה, סעודת שבת תתנהל כפי שהיינו רוצים שהיא תתנהל. לכן, העדיפות בהלכה, אם אין לך יין, אין לך מיץ ענבים, אז אתה לוקח פת, לחם, ואז את אותה חלה, שעליה אתה תברך המוציא, אתה תאמר את נוסח הקידוש, רק במקום לומר ברוך בורא פי הגפן בקידוש,
תאמר המוציא לחם מן הארץ, תמשיך את נוסח הקידוש, כמובן נטילת ידיים לפני, אבל היות שאנחנו זמן עוד לפני השבת, אז לא, בקבוק יין קטן, תנסה בכל זאת להשיג שכנים או משהו, תשתדל בכל זאת. יש משמעות ליין ישמח לבב אנוש, אל תוותר על זה. אין כמו היין בסופו של דבר לקידוש. יש לזה מעלה, יש לזה את המיוחדות של הקידוש. למה דווקא יין בעצם? שוב, כי היין, יש לו קביעות לסעודה, והיין הוא היה עולה על גבי המזבח. ניסוך היין היה על גבי המזבח ושולחנו של אדם הוא מזבח, ולא נאמרת שירה, לא נאמרת ברכה, לא נאמר אלא על היין. כך למדנו. ולכן, היות שלא נאמרת שירה אלא על היין, אז הקידוש מקדים את הסעודה. נהדר, אז עם המילים היפות האלה אנחנו יוצאים לפרסומות, בזמן הפרסומות, 050-73-23-1111, שאלות לרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו, כאן איתנו באולפן, פרסומות, וחוזרים לקראת שבת. צהריים טובים לכם, תודה שחזרתם אלינו. שאלת הרב הראשי, הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו, שעונה על כל השאלות שלכם. אנחנו ממש מתקדמים לקראת השבת הקרובה, באה עלינו לטובה, כמו שאומרים. ואנחנו רוצים לעבור מיד לשאלה הבאה. שואל אותנו מאיר וייסברג מאשדוד, מאיר הולצמן מאשדוד. אשתי לא מוכנה לשלוח לחינוך דתי, ואני רוצה. מה לעשות? זו שאלה שאני לא יכול לענות עליה כאן, כי השאלה הזאת תלויה בהרבה מאוד פרטים, ולצורך כך הייתי מחזיר אותך אל המשנה בפרקי אבות. אני לא יודע מאין באת, אני לא יודע לאן אתה הולך, מה התוכניות שלכם, ואני לא יודע כרגע מה מצבכם כדי לדעת לתת דין וחשבון. צריך לראות מי אתם, מה אתם, להכיר אתכם, להכיר את השאלה, להכיר את הסיבות לשאלה, מה השאיפות, כשהקמתם בית, איפה הייתם? לשאלה הזאת צריך לענות מישהו שישוחח איתכם. אז מאיר, בבקשה, יש בעיר אשדוד רבנים חשובים, מכובדים, הן רבני העיר, הן רבני שכונות. גש אליהם, יחד עם רעייתך אולי, תיגשו ביחד, תתייעצו, תבינו על מה מדובר, ותדאגו דבר אחד, שהחינוך יהיה אחיד, כי לשמוע כל אחד זה אחד התנאים המחייבים כדי שהילד יצא בצורה ראויה, כי אם הוא ישמע אבא לכאן, אמא לכאן, אז חלילה הוא עלול לבחור בדרך אחרת ששניכם לא תהיו שמחים ממנה. אז קשו להתייעץ ותתפללו לסייעתא דשמיא, לרוב נחת יהודי. בעזרת השם. אנחנו ממשיכים מיד עם השאלה הבאה. שואלת אותנו שירה הלוי מרעננה, מה מברכים על פיצה? האם זה משנה אם הפיצה דקה, או אילו תוספות יש, או מה הכמות שאני אוכלת? מעניין שאנחנו עוסקים בהלכות ברכות, כן. אבל אני אציין לך דבר אחד. בדרך כלל, הפיצה היא קמח ומים. זאת אומרת, צריך ליטול ידיים ולברך ברכת המוציא, וזה כבר לא משנה איזה תוספות יש, כי גם על פרוסת הלחם, לא משנה אם את מורחת שוקולד או זיתים או גבינה, מה שלא יהיה, יש כאן דבר בסיסי שהוא קמח ומים, קרי דבר מאכל. ישנן פיצריות, בעיקר בירושלים, שלשים את הקמח לא במים, אלא במי פירות. וברגע שזה מי פירות, זה כבר יכול להיות ברכת בורא מיני מזונות, ואז זה מתחיל להיות תלוי בכמות. כי אם יש למשל שני משולשים, בדרך כלל זו כמות של קביעות סעודה, ואז בכל מקרה מברכים ברכת המוציא. אבל משולש אחד זה משהו שנאכל ככה קצת יותר בחטיפה, לא בקביעות, ולכן על משולש אחד יכול בהחלט להיות שיברכו ברכת מזונות. אבל שוב אני אומר, אם העיסה נילושה בקמח ומים, אין שאלה, אלא מברכים המוציא, וזה ארוחה לכל דבר. נהדר, או שתאכלו סלט.
יותר בריא, ואנחנו יודעים על מה לברך. כן, אבל גם דווקא בסלט. הפיצה זה קשה, מבלבל הפיצה. אבל דווקא בסלט, לפעמים יש לך מגוון. אתה צריך לשים לב, גם ברכת מזונות, גם ברכת, כן, מזונות יכול להיות עם דברים שנוספים, ויש לך גם ברכת אולי פרי. באמת, מה עושים אם יש סלט ויש שם גם עץ וגם... מה עושים במקרה כזה? בסלט הם ניכרים, ואתה יכול, כל דבר ניכר לעצמו, אתה מברך כמה ברכות על כל אחד בנפרד. טול מעט מהעץ, טול מעט מהירק, אבל צריך גם להסתכל, אם יש לך משהו מזונות בתוך הסלט עצמו, או קרקר ליד, נכון, הלכות ברכות זה דבר מורכב, שצריך לדעת אותו, ולדעת על מה להודות, חשוב מאוד. נכון. אבל אני תמיד מחייך, השקעת, אתה משקיע זמן באכילה, תשקיע עוד רגע אחד בברכה. השקעת זמן בדבר מסוים, אז גם תדע על מה אתה מברך. לחלוטין. זה גם עושה משהו לאכילה. אכילה נהיית, יש לה מטרה מעבר לסתם להזין את, את הצורך שלנו. אוקיי, אז אנחנו עוברים לשירה הלוי מרעננה, שואלת אותנו, מצאתי חפץ ששאלתי מחברה שלי לפני הרבה שנים, מאז נותק הקשר, לא נעים לי כעת להחזיר. מה אוכל לעשות? מה שתוכלי לעשות זה דבר פשוט. להתקשר אליה ולהחזיר לה. זה הדבר הכי נכון. חפץ שנמצא אצלך והוא לא שלך, לא צריך להיות אצלך, הוא צריך להיות אצל הבעלים. וגם אם זה לא נעים, אני חושב שלהפך, היא מאוד תאריך את זה, היא גם תאריך את האישיות שלך, אני בטוח שזה מאוד לא נעים לך. אבל אתה עשית המעשה הנכון כשתתקשרי ותחזירי את החפץ, כי הוא לא שלך, זאת אומרת, זה איסור כשהוא מעוקב אצלך שלא בצדק. נכון, זה לא היה בכוונה, גם החפץ הגיע אלייך בהשאלה, זאת אומרת, לא עשית מעשה חלילה של גניבה או גזלה, החפץ הגיע אלייך בהתר, אבל הוא נמצא אצלך והוא לא שלך. תעשי את המאמצים, זה נכון, זה אולי קצת לא נעים, ואם זה מאוד מאוד לא נעים, תשלחי על ידי שליח, על ידי מישהו אחר שיעביר את החפץ אליה, אבל תוודאי שהחפץ יחזור אליה, ולא תתחרטי על כך. יקל עלייך מאוד להשיב את הדבר ועליו. מה, כדאי לעשות בדיקה בבית, אם יש לי חפצים שאושרו ספרים? זאת אומרת, זה דבר ש... זה חוזר קצת לנרבים שאמרנו שלא כן, צריך. לא צריך בכוח. כלומר, לא צריך לחפש, אולי אתה לא בסדר. כן. משהו שאתה יודע שהוא לא שלך, נחזיר. אתה מחזיר אותו. שלום כהן מבת ים שואל, האם כדאי לעשות בדיקות להתאמה גנטית לפני שידוכים? אני אציין דבר אחד. במחלות ידועות, כן. ישנן עמותות, עמותת דור ישרים, שעוסקת בבדיקה הזאת. במחלות שרובן שייכות לבני אשכנז, ליוצאי אשכנז, ומוודאת שהדבר הזה, לפני שאתה נגשר רגשית לנערה, לבחורה, לאישה, לפני שאתם ביניכם כבר יהיה לכם קשה להיפרד, אכן נכון לעשות את הבדיקות הללו, אבל שוב, רק בדיקות שהן דברים מצויים ועלולים להיות בעייתיים לדורות הבאים, אבל דברים שאינם מצויים לא צריך לחפש ומעל ומעבר. דברים שהם מצויים, טייזקס זו מחלה שלפני שאתה נגשר רגשית לבחורה, אם אתה יודע מראש שמבחינה גנטית עלול להיות שאתם שניכם, הצאצאים שלכם יהיו נושאים את המחלה הזאת, אז לא להיקשר מלכתחילה, זה דבר הרבה יותר נכון, הרבה יותר בריא, שלוות הנפש בשבילכם, לדברים שאתם יודעים ואותם כן לעשות. הרב, תודה רבה לך על התשובות. אתם מוזמנים להמשיך לשלוח לנו שאלות במהלך השבוע. הרב דוד לאו יהיה איתנו גם בשבוע הבא כדי לענות לכם על כל השאלות שלכם. אנחנו כמידי תוכנית רוצים לסיים במילה של הרב על פרשת השבוע, פרשת וירא. מתחילים לראות את האור, יש איזה אור בקצה המנהרה? רואים אור גדול בוודאי. קודם כל יש לנו את 4 או 5 לשונות הגאולה שהן פותחות את הפרשה. הקדוש ברוך הוא מבטיח לנו, והוצאתי, והצלתי, וגאלתי, ולקחתי אתכם לי לעם, והייתי לכם ללוקים, ואז והבאתי אתכם אל הארץ. זה הבטחות גדולות, דברים משמעותיים, אבל נדמה לי שרואים את האור בקטע שנראה לכאורה לא שייך.
אבל הוא נמצא שם בין שני לשלישי בפרשה. אלה ראשי בית אבותם. כשאתה יודע מאין באת, כשאתה יודע מי השורשים, ואתה מברר, רגע לפני שיוצאים ממצרים, מאיפה אוספים כוחות לצאת ממצרים ולבנות את עצמנו לעם? אם אתה יודע שיש סבא אברהם, סבא יצחק ורבקה, יש את יעקב רחל ולאה, יש את ראובן עם הבנים, בני ראובן בכור ישראל, חנוך ופלוח, חצרון וחרמי, בני שמעון ימואל, ימין, אוהד, יכין וצוחר ושאול בן הכנענית, בני לוי שנושא את יוכבד, ואז אהרון לוקח לאישה את אלישבע בת עמינדב, משה נושא לאישה את ציפורה. זה, אתה לומד ויודע מאיפה באת, זה נותן לך את הכוח ואת הכיוון לאן אתה הולך. אז רואים אור גדול. אמן ואמן, שיהיה לנו שבת מוארת כדברי הרב, שנדע להתחבר לצינור שבתוכנו, להרגיש את אבות אבותינו איתנו, שיהיו איתנו בשבת הזו. שתהיה לכם שבת מבורכת, נעימה ושקטה. תשלחו לנו שאלות לשבוע הבא. נהיה כאן עם הרב דוד לאו. תודה רבה לך, הרב, שהיית איתנו. תודה. תודה לכם הצופים בבית. שבת שלום.